יחיטץ ותליקט תוכיינין תוסטה תחתל תמין תוכתנין חי נביל חתת הדיוס בשנקאין תוכיר כשחל אחן חש כסי תוכתומין אבחפון כאילך אינון שחל בשקץ או חש כסי נים כתומין יחי אשו פונחון ששור ביוד בן מבעה תוך אוכר צי צ'ין כבי תמין יקצה תוסנטב תחסוס אחצ'יטי איכי נטונסטץ יצח דוגלי כצ'נרץ בישושית אומה כץ איקשחני. ווצ'ושן אומה יתץ בנש, תחצ'י ביוד מבעני, מתקשצי מס נמצ'וויץ צ'צ'קנק. צ'צ'קנק מקשקסי האוש תאכן סוברינג תוכתקץ. פרטחצ'י ביודני, מתקשצי תחיל אחצ'ימו תוכתיצה תוכתמי באול. תחיל אחבן תוכצן תוכן צנטוואן.